בפרק זה נלמד על קבוצת פקודות חדשות שעזרו לנו לארגן את העבודה שלנו בסקטשאפ. הפקודה הראשונה שנלמד נקראת Groups, קבוצות. פקודה זו עוזרת לנו לקבץ אובייקטים לקבוצה אחת. לטובת שיעור זה נשתמש בקובץ התרגול, שנמצא בתיקיית קובצי התרגול, של פרק 5, שיעור 1. נגיד שאנחנו רוצים לשכפל את הבית שלנו. במקרה זה, נצטרך לבחור את כל הבית. ישנן שלוש דרכים לעשות זאת, או על ידי בחירת כל אלמנט בנפרד, בעזרת הקלקה על העכבר, תוך כדי לחיצה על מקש שיפט. נקליק כרגע על הבית, קירות החיצונים, על המדרגות, על המבנה הקטן שצמוד לבית, וכן הלאה וכן הלאה. עוד דרך, זה על ידי גירת חלונית בכירה מסביב לבית. או על ידי שלוש הקלקות על הבית עם העכבר בכדי לבחור את כולו. כעת הבית נבחר. למקם את הסמן על הבית, נלחץ על הלחצן הימיני בעכבר, ונראה שתיפתח לנו חלונית פקודות. נרד ברשימה ל-Made Group ונקליק. הבית שלנו הפך לקבוצה אחת. זה ממש פשוט. ניתן לראות את המסגרת הכחולה שנוצרה מסביב לבית. בואו נלחץ עכשיו על המשטח הירוק שלנו. נבחר את הבית על ידי הקלקה עליו. נבחר בפקודת המוב. נלחץ על מקש הקונטרול, נבחר את הפינה התחתונה של הבית, נקליק, נעשה זום אאוט, ונגרור את העכבר שמאלה. כרגע שכפלנו את הבית שלנו, בואו נקליק שוב לסיום ההכפלה. שימו לב, שקיבלנו עוד בית שנמצא בתוך גרופ. בואו נקיש על מקש הרווח ונחזור לפקודת הסלקט. כעת, בואו נראה מה עשיתי עם הבית הימיני. בואו נעשה זום אין אל תוך הבית. אם נקליק על החזית, נראה שהוא נמצא בתוך קבוצה. אם נקליק על הגג, נראה שגם הוא נמצא בתוך קבוצה. אז בואו נזיז את הגג. נבחר בפקודת המוב, נבחר את הפינה של הגג, ונזיז אותו כלפי מעלה. נקליק, נקיש על מקש הרווח ועל המשטח הירוק. אנחנו רואים שהבית מורכב ‫משתי קבוצות שהכנתי מבעוד מועד. ‫קבוצה אחת היא הקירות החיצוניים, עם הפתחים לחלונות, וקבוצה שנייה היא הגג. נסו להרגיל את עצמכם לעבודה עם קבוצות. ככל שיהיו יותר קבוצות, כך העבודה שלכם תהיה יותר נוחה ומהירה. בשיעור הזה למדנו איך לייצר קבוצות. בשיעור הבא נראה איך עובדים על אובייקט שנמצא בתוך קבוצה. אז בואו נתקדם.